בדרך כלל אני מקפיד מאוד אה, על, אה, על עריכת תחקיר מסוים כשאני כותב ספר על התקופה של הגיבורים שלי, על המקצועות של הגיבורים שלי, אה, ההיסטוריה אה, באותם ימים, המקום והגיאוגרפיה והפאונה והפלורה של האזור שלהם, את כל הדברים הללו אני חוקר כדי שאוכל אחר כך להשתמש בפרטים העובדתיים האלה תוך כדי כתיבה. אבל על נושא האהבה מעולם לא עשיתי תחקיר, משתי סיבות. א', בדרך כלל בת הזוג לא מרשה, וב', ש... שלא יעזור לך שום תחקיר. לפעמים הסיפורים הללו שאתה מכיר ממשפחתך, או שאתה חווה בעצמך, עשויים לחדור במידה זו או אחרת אל, אל תוך הסיפור שאתה כותב. אבל כמו שאמרתי קודם, מה שמבחין בין סיפורי האהבה בסופו של דבר, הם הניואנסים. והתובנות, ובשביל זה לא צריך לעשות תחקירים. זאת אומרת, אפשר גם אה, אה, להמציא דברים שנוגעים לאספקטים האלו אה, של האהבה. אני יכול לומר שאם אני מסתכל במבט אובייקטיבי על סיפורי אהבה שכתבתי, אני מגלה בספרים שונים, אני מגלה, אה, לשמחתי, שהם מאוד שונים אחד מהשני, אבל יחד עם זאת שיש פה ושם יסודות שחוזרים על עצמם, בכתיבה שלי. יש כמה וכמה נשים שמופיעות בספרים שונים, שנדמה שהן בנות דודות או אפילו אחיות. אני קורא להן תואמות אטלנטה. אטלנטה היא אחת הנימפות מהמיתולוגיה היוונית. היא אותה נימפה שהייתה האישה היחידה שהצטרפה למסע הארגונאוטים, אותו מסע מאוד מאוד גברי. יש כמה נשים בספרים שלי שקצת מכירו, מזכירות את הטלנטה. אחת מהן היא, היא שרה, הגיורת הרוסייה, אמו של עשו, המספר של עשו. האחיינית של עשו, בת אחיו, רומי, שגם היא מזכירה גם את סבתה, אבל גם בעיניי, אני במקום אחד כתבתי... שכאשר שרה הזאת רצה בבקעת יבנאל, שירחיה הן כירחי דיאנה. וזה היה מין רמז לקורא המשכיל, דיאנה היא הלא ארתמיס, דיאנה היא המקבילה הרומית לארתמיס היוונית, אלת הצייד, והיא הייתה אלתן של כל הנימפות הללו. אז חשבתי שכאן יש איזשהו רמז לעניין. וגם אסתר, אמו של ברוך, המספר של רומן רוסי, יש בה יסוד גברי כמעט אלים במקצת, בעיקר בכך שמגיל שנתיים שלוש היא נוהגת לאכול בשר חי, יש לה איזו תשוקה לבשר חי, שזה אגב דבר שלא לקחתי מן המיתולוגיה היוונית, אלא פשוט מהביוגרפיה של אימא שלי, שלא נראתה כלל כמו אטלנטה, הייתה קטנת קומה ולא הצטיינה בריצה בכלל. אבל המיתוס המשפחתי סיפר שבגיל, שהייתה בת שנה וחצי, אימא שלה הכינה בשר, להכין אחר כך קציצות, והשאירה בקערה על השולחן, וכשהיא התפנתה לניקיונות הבית, שעסקה בהם רוב הזמן, אז אימא שלי הגיעה אל הקערה. אכלה את כל הבשר החי שהיה שם, שברה את הצלחת כי התרכזה שנגמר הבשר, ו ו וזהו, והתמכרה לבשר חי. גם דמותה של איילת, בתו של המספר מפונטנלה, גם היא דמות כזאת, דומה להן, נראית כמותן, וגם היא בחורה עם יסודות גבריים. אז זה דבר אחד, הדמות הזאת של האישה הציידת, הגברית, הנמפית, נושא שני שאני רואה שאני חוזר עליו פה ושם הוא הדמיון בין בני הזוג. יש לי כמה וכמה זוגות שבהם הגבר והאישה גם אם גם או נראים דומים זה לזה או לפחות מרגישים דומים זה לזה ואת הדבר הזה כתבתי בכוונת מכוון כי אני מאמין ואני לא היחיד אגב ש, שדמיון בין בני הזוג הוא יסוד שעשוי להיות מאוד חשוב ומשמעותי באהבה דבר נוסף שמצאתי אותו ביותר מספר אחד בדרך כלל כשאני כותב אני לא תמיד זוכר שזה היה כבר בספר אחר אבל אני מגלה את זה יותר מאוחר והוא אותה אהבה שנוצרת לא רק בגלל איזו התלקחות חסרת שליטה אלא אהבה שנוצרת מתוך שיקול כמעט רציונלי, שכלי, הגיוני, שבו אדם מחליט שהנה באישה הזאת הוא יתאהב, והוא מחליט להתאהב בה, והוא מתאהב בה. ושיש באהבה גם יסוד רציונלי, וגם יסוד של כללים, שצריך להבין את הכללים שחלים על אהבה, ולפעול על פיהם, אני אחר כך אקרא מתוך הדברים הללו. והדבר הנוסף הוא החיזור על ידי הצחקה של האישה. האהבה הזאת של השניים היא בעצם מין דפוס אידילי, אידיאלי, לא מציאותי של אהבה שמחזיקה מעמד במלוא העוצמה או אולי אפילו לפי הביטוי שאולי יש פה אנשים ששמעו אותו בצבא ש... שמנסחים, עקרון האימון של, של הצבא האוסטרלי, מת, מתחילים בכל הכוח ולאט לאט מגבירים את הקצב. כך ליברסון חיזר אחרי אשתו לאורך כל חייהם, מאותו יום בכרם, כאשר היא צחקה את צחוקה הראשון למשמע אחד, אחת ההלצות שלו, הוא ידע שנכונו לו שנות חיזור ומבחן ארוכות, ככה הוא מנסח זאת לעצמו, ולאורך כל חייהם הוא שב ומחזר אחריה, מצחיק אותה בכל מיני שיטות, משאיר לה פתקאות בכל מיני מקומות, מספר לה סיפורים. מה שקורה הוא שהיא מתה שם תוך שהוא מספר לה סיפור, והוא מתעוור באותו רגע עצמו, וסופו שהוא מבלה בבית האבות המרכזי בעפולה עילית. חלק מן הסיפור הזה נוצר בדמיוני כאשר ביקרתי באותו בית אבות עצמו בעפולה עילית וכדי לפגוש שם כמה מזקני העלייה השנייה שעוד היו בחיים ופגשתי שם אדם בשם רפאל שופמן מכפר יחזקאל שהיה איש כבר קרוב לתשעים או מעל תשעים והוא היה כבר עיוור בעצמו. כמובן שיחסיו של רפאל שופמן עם אשתו לא היו ידועים לי ולא בדקתי אותם אבל עיוורונו והצורה שבה הוא הסתכל אל עמק יזרעאל בעיניו העיוורות, היא שריתקה אותי ונתנה לי להבין שיש לי כאן עניין בעל משמעות, כי הוא הוציא אותי למרפסת והראה לי את נוף העמק. אני לא יודע כמה מכם עמדו יחד עם אדם עיוור שמראה להם את הנוף. הוא, הוא עמד uh, מול הנוף uh, והראה לי עם המקל מה רואים בכל מקום. ותיאר זאת בדייקנות רבה, עד שהראה לי יער אקליפטוסים שפשוט נחרט כמה חודשים קודם לכן. וזה היה באמת רגע יוצא מהכלל. מבחינתי, חשבתי אז שיש תמיד במהלך התחקיר הרגעים האלה שעולה לפניך פתאום הסיפור של, שאתה צריך להודות בינך ובין עצמך, שלא היית מסוגל להמציא דבר כזה בעצמך. מצד אחד אתה שמח שמישהו נתן לך את הסיפור הזה, ומצד שני אתה עצוב מאוד שאתה מכיר את מגבלותיך ויודע שלבד לא היית אה, יכול לכתוב סיפור כזה.